העניין הבא שלנו, הישראלים, כך מתברר, גילו את הנופש הפופולרי בעולם, שט התענוגות. אם בעבר הסתפקו פה בסיבוב קצר בים התיכון בליווי קזינו, עכשיו אפשר לשוט מסביב לעולם. טווח המחירים הוא נע בין 100 יורו ליום ועד 10,000 יורו לשייט בליווי משרת אישי. הכתבה של נוגה ניר נאמן. הקוטב הצפוני, בקיץ השמש לא שוקעת כאן, קרחוני ענק, דובים לבנים, פינגווינים וגם הזוהר הצפוני, ואת הכל אפשר לראות מסיפון אוניית ענק או מסיפון של יאכטה פרטית. ענף הקרוזים עובר שינויים ומתפתח, והקהל הישראלי רק מתחיל לגלות את מה שיש לו להציע. The ships are down in the Antarctic in the winter months, but all from May through October, we have cruises all over the Mediterranean, Istanbul, Athens, Venice, Nice. שייט לקוטב הצפוני מתחיל בטיסה לנורווגיה ונמשך כ7 ימים. המחיר לאדם 4,160 אירו, ויש גם שייט לצד השני, ההפוך, למקום הקר ביותר בעולם. טיסה לארגנטינה ו10 ימי שייט בקוטב הדרומי עולים 6,000 אירו לאדם. We're looking to come to Israel because we know that there's a market for people who've already experienced the bigger cruise ships and really want to try something a bit more intimate. האינטימיות פירושה יאכטה פרטית שמתאימה ל32 נוסעים בלבד. אין ספק שלראות את הקוטב הצפוני או הדרומי עם בטלר אישי זה נחמד, אם יש לכם 10,000 אירו מיותרים.